לפני כשבוע ביקרתי בבית-ספר מיתרים ברעננה. בית-ספר מיתרים לא מגדיר את עצמו כדתי או חילוני, אלא בית-ספר יהודי. במיתרים לומדים דתיים וחילונים באותן כיתות ומשחקים באותה חצר. וכך באופן טבעי התלמידים לומדים לאהוב ולכבד אחד את השני. במהלך הביקור שאלתי את הצוות, האם כופים על חילונים להיות דתיים או על דתיים להיות חילונים? התשובה שקיבלתי מחברי הצוות, שגם הם מורכבים מחילונים דתיים, הייתה: הדבר היחיד שכופים בבית-הספר זה כבוד אחד לשני, סובלנות ואחדות. היה לצוות מאוד חשוב גם לציין שמי שנכנס לבית-הספר כחילוני יוצא כחילוני, ומי שנכנס כדתי יוצא כדתי. איזה מודל נפלא של חינוך, דו-קיום ואהבת חינם. מגיע לצוות החינוך של בית-הספר, כמו גם לתלמידים ולהורים, תודה מאוד גדולה. אני משבח אותם ומקווה שיהיו דוגמה לעוד הרבה בתי-ספר. אבל גם, אם מחליטים שיותר טוב לילדינו ללמוד בבתי-ספר נפרדים, חייבים ללמוד מבית-הספר מיתרים איך בכל זאת ניתן למצוא דרכים להתדברות בין האוכלוסיות ולחנך לסובלנות ולאחדות. הלוואי שכולנו נצא מיום צום זה עם תוכניות ורעיונות של איך למצוא יותר דרכים להתחבר עם אלו ששונים מאיתנו, להבין מאיפה הם מגיעים, לתת כבוד מלא ואמיתי, לאהוב לחינם ובחינם את אלו ששונים מאיתנו, וכך בעזרת השם נביא את הגאולה. תודה רבה.